בצלאל סמוטריץ' הוא לא הציונות הדתית שלנו. הוא חטף לנו את המותג, הוא חטף לנו את הכיפה, הוא חטף לנו את השם. לא, זה לא הדבר הכי חשוב. חטופים זה לא הדבר הכי חשוב? לא, לא. כזה חשוב לשחרר את השבויים, וזאת לא המטרה הראשית. איפה הרבנים שלנו? למה כולם שותקים? רבנים יקרים, איפה אתם? איפה? כל פעם שאני שומע תגובה של בצלאל סמוטריץ' בשם הציונות הדתית, הכיפה שלי מתכווצת מבושה. איפה אתם? אתם צריכים להשמיע את הקול המוסרי, היהודי, האנושי שלכם. אתם צריכים להוביל את ההפגנות בעד שחרור החטופים. קדושת החיים ביהדות, זאת היהדות שלנו. מה, אתם לא זוכרים את זה שמצוות פדיון שבויים זאת המצווה החשובה ביותר? שולחן ארוך שאומר, כל רגע שמאחר לפדות השבויים, היכן שאפשר להקדים, כאילו שפך דמים. הרמב״ם אומר, ואין לך מצווה גדולה רבה כפדיון שבויים. למה אנחנו נותנים רק לסמוטריץ' להיות נציג הציונות הדתית? אנחנו זקוקים לכם, היהדות זקוקה לכם, המדינה זקוקה לכם, החטופים זקוקים לכם. זאת היהדות שלנו, לפדות שבויים ולהציל חיים. לא בצלאל סמוטריץ' שחטף לנו את היהדות.